הסיפור של המונה דיפרסיה בגדול הוא העלייה הגדולה וההתרסקות לפעמים מאוד טוטלית. בואו רגע נבין שהכל קיים בכל אחד. אני יודע שהרבה אנשים לא מזהים אותי כמתמודד, למשל, על הפעם הראשונה שהם רואים אותי, שאני רוצה לאט לאט יותר להיחשף, יותר לקחת אחריות על עצמי כבן אדם, וחלק מלקחת אחריות על עצמי, בעיניי, זה לקחת אחריות על אנשים אחרים. אני אוהב את זה שכשקבוצה באה, זה דינמיות שהיא מיוחדת. קבוצה מביאה איתה אנרגיה אחרת, ואותה אנרגיה, אני אישית מרגיש שלא צריכה לטעון אותי כל יום, כי היא אנרגיה בעצם שטוענת אותי למספר שבועות. אני לא יודע איך להגדיר את זה, אבל זה אולי הכי קרוב בעצם ליער בתוך עיר, כי הרגשתי שאני לא בעיר פה. איזו בועה כזאת, בועה נעימה, בועה טובה, והרגשתי שזה המקום שלי לתהליך, להמשך התהליך, להתקדמות. והיום אני יכול להגיד שהמקום הזה הוא בית, באמת בית שני.